שלום שלום, 11 דקות של כדורגל, עדיין 0-0, 20 נקודות חוצצות בין שתי הקבוצות, כמובן לטובתה של נוף הגליל, שאילולא התקלה שהראה לה באמצע השבוע כאשר הפסידה 0-1 לראשון לציון, בוודאי התחושות כאן הן תחושות טובות של עונה מצוינת בראשותו והנהגתו של מוטי וניר. בעוד שהפעולה התקועה והשקועה במעמקי הטבלה תנסה להציל את המשחק הזה ולהותיר איזשהו סיכוי להימלט מהתחתית הבוערת. השחקנים של נוף הגליל הם לטווינובו השוער, חוסיין ברקמן, קייל ואזולאי ושדו, בקישור מוסנקו, לקס ולמעלה קייטה, בן מיזן וסמיר פרהוד. הקבוצה האורחת מהפעולה עם סגי מלול שקיבל איזושהי תשורה על שירותו הטוב בנוף הגליל עד לעונה החולפת. שחקני השדה של יוסי ז'אנה, הרבה לייש, נאמן, עזרואל, בקישור חרמש שחוזר לה לשחק לאחר תקופה ארוכה של פציעה, לצידו של חרמש ברק אביתר ונהוראי יפרח, למעלה לוי שוקרון, ברזילאי ורומן הברן, רפוליה לא משחק בשל פציעה קלה, תומסון בשל שיקולים מקצועיים יושב על הספסל, כך שאפולה תנסה דרך הרעננות בהרכב אולי להפתיע כאן את הקבוצה המצוינת של נוף הגליל. והנה עכשיו ההזדמנות של אפולה, האם הכדור יהיה מורכז, עדיין הכדור בחזקתו של נאמן בתוך הרחבה, ויש לנו כמובן נבדל של נהוראי יפרח. אז אנחנו כאן דרוכים, שימו לב למשטח המצוין כאן, ממש שטיח, אנחנו נהנה ככל הנראה ממשחק טוב, אבל הדברים יתבררו רק מאוחר. תודה, תודה זוהר. לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק, ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס מתנת במימון ישיר. לוקחים הלוואה לרכב עכשיו ומתחילים לשלם רק בעוד 3 חודשים. שופט, אתה לא רואה טוב? תחליף לפורטפוקל, לראות טוב גם לקרוב גם לרחוק. מצטרפים לנבחרת המנצחת של העסקים בפארק עתידים תל אביב, פארק עסקים מנצח. משדרגים את הבית, הלוואה מיידית בהחזר שהכי מתאים לכם. הצבע טרי ישראלי להציל את ההתקפה הזו, אבל אנחנו עם הוצאת חוץ. אפולה מנסה דרך נהוראי יפרח להפריח מדי פעם בהתקפות מהירות, אבל הברן ביום חלש, רבוליה יושב על הספסל, ולכן המשימה של יוסי ז'נח וחבריו היא משימה כמעט בלתי אפשרית. 44 דקות של כדורגל, הכל יכול לקרות. אני מחזיר את השידור אליכם לאולפן. תודה, תודה. זוהר, צריך להביא בחשבון לחמן את צמד המשחקים של נוף הגליל מול ראשון לציון. זה לא פשוט לקבוצה כזאת שתשחק בחצי הגמר. חד משמעית. חד משמעית. אתה רואה, אבל בסופו של דבר של ראשון, זה לא משפיע. וראשון שעשתה צמד משחקים מובילה. אנחנו עם נובלמן, הפועל רמת גן אום אל פחם. אנחנו ממש על סף סיום המחצית הראשונה, עדיין 0-0. נוף הגליל תוקפת ללא רחם, אבל אפולה יוצאת בשן ועין להפסקה, כאשר במחצית הראשונה כמעט ולא הייתה קיימת. הקבוצה של יוסי ז'נח ניסתה פה ושם לצאת להתקפות מהירות, אבל זה לא צלח. נוף הגליל שוב ושוב לחצה ולחצה. תודה זוהר יפו. 61 דקות של כדורגל, אתם עוברים אלינו עם הכדור החופשי הזה של נהוראי יפרח לזכות אפולה. 10-1, זה מניין הקרנות לטובת נוף הגליל במשחק הזה. ריבוליה, שחש קצת רגישות ברגל, נכנס עכשיו בלית ברירה. אפולה ללא ניצחון יכולה באמת כמעט להיות שקועה ברגל וחצי בליגה א', אבל היא עדיין לא מניחה את המגבת על הדשא. ועכשיו הכדור החופשי הזה של נהוראי יפרח, הכל תלוי בטיב ובאיכות ההגבהה. האם אפולה יכולה להדהים את נוף הגליל של שלטה ללא מיצרים? יפרח מעלה כדור טוב בתוך הרחבה, אבל אף אחד לא מגיע לרבות רפוליה. אגב, החדשה
חשובה ביותר, אייל ורז, באולפן בתל אביב, זה שהמשחק הזה מצולם למערכת הוואר. מערכת וואר של פיילוט מתקיימת כאן בנוף הגליל, כאשר יש לנו ארבע מצלמות שמתעדות את הביצועים, שתיים שאחראיות על הנבדל ושתיים מאחורי השערים. בחדר הבקרה נמצאים שני שופטים, מג'ד רושרוש ושטייף. הכל כמובן מתנהל על פי הכללים של מערכת הוואר, אבל שום דבר לא תקף על המשחק הזה. כלומר, אם יש החלטות שגויות שמתגלות במערכת הוואר, הטעויות האלה אינן תקפות על קר הדשא. כלומר, לשופט אין נגישות להגיע להחלטות של מערכת הוואר, שעל פי הנתונים והמגמות בשנה הבאה, בעונה הבאה, מערכת הוואר תופעל גם בליגה הלאומית. אגב, הפיילוט הזה מתקיים בשיתוף פעולה גם עם ערוץ הספורט שלנו. אנחנו רואים את המצלמות ומתרגשים, מכיוון שלא יכול להיות שליגה מקצוענית, הליגה השנייה בישראל, איננה נהנית ממערכת וואר שתקטין עד למינימום את הטעויות במגרשים האלה. יפה, מילים כדורבנות, זוהר. אנחנו מיד חוזרים אליך, זוהר, אנחנו רצים לאצטדיון רמת גן. כמה פעמים זוהר היה באצטדיון רמת גן? שערים, אבל אני משוכנע שהקסם של זוהר בעלול יעשה פה את ההבדל, זוהר, אני משוכנע. שדו כבר עשה את הדרך 11 פעמים לפינות של המגרש. האם סוף סוף יבשל? עולה באוויר ונה נגחה והכדור בפנים! זהו 1-0 לנוף הגליל. 11 פעמים שדו, ובפעם ה-11 הכדור מגיע ליד. שער גדול של סבר, השחקן הצעיר הזה מתברג, כובש, קובע 1-0 לנוף הגליל. יפה, זוהר, החניכים של מוטי וניר לוהטים. עונה מצוינת של מוטי וניר והחניכים שלו. הנה ההמשך, כמובן מקבל גושפנקה שוב מבחינתו של האיש הזה עם הניצחון, אם בסופו של דבר התוצאה תוותר על קנה, למרות שאפולה בוודאי איננה מרימה ידיים והיא תנסה לעשות יש מאין. זוהר, השערים נופלים, אני מיד חוזר אליך, אנחנו עם בני שפרעם, בני יהודה. התקפת מעבר מהירה של נוף הגליל. שוב סבר. יש לנו הזדמנות עכשיו לראות את השני כמעט, אבל הכדור עכשיו של מסנקוב לעמוד, והנה השני, כן! נוף הגליל 2, אפולה 0, והמפקיע הוא בושנק, שמתמקם בצורה אידיאלית בתוך הרחבה, ערב להזדמנות. מה, יחמן, זה משחק רביעי בתוך שבוע של נוף הגליל. פשוט כל הכבוד לקבוצה הזו ולמוטי וניר. כל הכבוד לסבר שהבקיע שער, והוא בונה למעשה את השער הזה בביתה שלו מרחוק. בעלו נוף הגליל אפולה. שער של תומפסון, אבל זה שער שלא מוסיף ולא גורע. אפולה מצמקת, אבל הזמן אזל, תומפסון כובש. זה רק מקדיש את הסיעה על כך שאולי אפולה הייתה צריכה להתנהל אחרת. והנה קבוצה עם משחק רביעי בתוך שבוע, פשוט לא להאמין. קוראים לנוף הגליל, היא מארחת בגרין את הפועל אפולה, והיא עולה ליתרון כאשר סבר מתרומם נפלא ונוגח את הכדור לרשת של אפולה. אפולה במקום הלפני האחרון בטבלה, חייבת את הנקודות, אבל החניכים של מוטי וניר פשוט נפלאים לאחרונה. שימו לב לבושנק,
שמקבל את הכדור החוזר הזה שפוגע בקורה, 2-0 לזכות נוף הגליל. זה באמת קבוצה שעושה עונה גדולה, קבוצה שתשחק בחצי גמר גביע המדינה, נציגה של הליגה הלאומית, בחצי גמר גביע המדינה, עם ניצחון גדול, עוד אקורד הסיום, שער מצמק של אפולה, פרדה כובש את השער הזה, אבל אפולה בצרות צרורות, במקום הלפני האחרון בטבלה, נוף הגליל עם עונה טובה, עונה שקטה, אמנם היא לא תעלה ליגה, אבל בפירוש אפשר לציין את מוטי וניר ואת החניכים שלו, ציון גבוה מאוד, במיוחד בשבוע כל כך קשה ספורטיבית. יוסי ז'אנח, זהו? כעיקרון, היום אני צריך להביא את הנקודות ולצמצם את הפער מכפר סבא. זה לא קרה. הפער נהיה יותר גדול, לא נהיה קל. אנחנו נשחק עד הסוף, ניתן את עצמנו עד הסוף. אתה באופן אישי לא מתחרט שבאת לאפולה במצבה הלא טוב? לא, אני לא מתחרט על שום דבר, זה ספורט. פעם אתה מנצח, פעם אתה מפסיד, פעם אתה עולה, פעם אתה יורד. אבל כאן יש ירידה ואתה חתום עליה. אין לי בעיה עם זה. אני ספורטאי בנשמה שלי, ומתוך הירידות גם לפעמים, אתה יודע, מתעלים על עצמך ואתה מטפס למעלה. אני שמח על ההזדמנות הזאת, אני אעשה הכל עד הסוף, כדי שהקבוצה תראה הרבה יותר טוב מה שהיא נראית היום. מוטי וניר, עוד ניצחון בדרך היפהפייה שלכם, העונה הזו. כן, בהחלט. סיימנו את העונה הרגילה. קודם כל עמדנו במטרה הראשונה שלנו שהייתה להיות בפלייאוף העליון. היו לנו הרבה משחקים טובים במהלך העונה הזאת. לצערי הרב, אנחנו קצת מרגישים פספוס, אנחנו מרגישים שלנו קבוצה שהייתה שווה מאבק עלייה. מאבק יותר קרוב לצמרת, אבל אין מה להתלונן, סך הכל הקבוצה הזאת עשתה באמת דברים יפים. וכך נראית הטבלה בסיום הליגה הסדירה ולקראת הכניסה לפלייאוף העליון. שימו לב, קריית שמונה כבר במרחק של 6 נקודות בעירוני טבריה, שתצטרך לנצח בפלייאוף במאבקים ראש בראש גם את קריית שמונה וגם את בני יהודה בכדי להשאיר לעצמה סיכוי אולי לעלות ליגה. ברכות לשיימנים, ברכות למכבי הרצליה, קבוצה שעלתה מליגה א' ועושה פלייאוף עליון. כל הכבוד לבחורים של ברון. ובתחתית שפרעם כבר בליגה א', שימו לב למצב הגרוע של אפולה ולמאבק האדיר שיש בין כפר סבא, נס ציונה, הפועל רמת גן וראשון לציון. הפועל אקו עם עונה סבירה לא תרד ליגה, אבל היום גם מתברר שהיא לא תשחק בפלייאוף העליון, אז יש באמת דרמות בצמרת, דרמות בתחתית. יופי של עונה. אנחנו נסכם היום את המחזור האחרון בליגה הסדירה, ונסכם באמת עונה סדירה חסרת תקדים בליגה הלאומית לקראת משחקי הפלייאוף. זה הרכב הפותח של אייל לחמן עם סיום העונה הסדירה. אסף צור בשער, בלי ספק, אחד האחראים הגדולים לכך שקריית שמונה בצמרת עם ההגנה הטובה ביותר בליגה. לפניו בלם, יד חבשי, אחד משלושת השחקנים בליגה הלאומית, שצברו את הכי הרבה דקות משחק, משמאלו בן ואבא, בלם של טבריה, שהרבה בזכותו טבריה רק עם 4 הפסדים. 15 בישולים יש לגל מעתוק, המגן השמאלי של רמת השרון, העונה בעונה הבאה, מכבי פתח תקווה, אבו בקר ברי, ראינו כמה קשה לבני יהודה בלעדיו במרכז השדה, ובחלק הקדמי, מוטי ברשצקי צד אחד, מתן יעקב צד שני, מוטי ברשצקי יכול ללכת לכל מקום, שני החלוצים שלי, ב-442 של נבחרת העונה של הליגה הלאומית, הוא האיב חביבה עלה, וכמובן, 10 על הגב, גיל יצחק. אז אני בחרתי את עומר פרץ כמאמן העונה שלי, ושוחחנו עם עומר פרץ, אתה בוחר את מרדכי וניר. כן, כן, ולמוטי מגיע הקרדיט הזה אחרי שנים ארוכות, שבהם הוא מנסה ללכת באמת אחרי איזושהי שיטת משחק שהוא כל כך מאמין בה מהליגה האיטלקית 5-3-2 בעונה הזאת, זה נדבק למוטי וניר. אבל לא רק זו הסיבה. היכולת שלו לגלות שחקנים כמו נבו שדו וסמיר פרוד וללכת איתם כל העונה. היכולת שלו ללכת עם שחקני בית, שלופה, דולב אזולאי, ג'ניה ברקמן ושי מוסיינקו, תגליות, שחקנים צעירים והרכב שכמעט לא משתנה כל העונה. שפו יווניר. אז אני מאוד התלבטתי לחמן, התלבטתי בין טל נעים שמחזיק לאורך כל הסיבוב השני את הפועל כפר סבא,
תגלית פשוט אדירה. בן משה סמל, שאם ראשון לציון תישאר בליגה, אז באמת זה העונה שלו, אבל בחרתי את סמיר פרוד. הבחור הזה שהגיע מצעירי כפר קנה, מליגה א', היה מלך שערים בליגה א', היום מבוקש מחוזר בליגת העל, עונה קסומה של סמיר פרוד במדי נוף הגליל. באמת פשוט מדהים, הכובש השני בטבעו אחרי קייטה. הקבוצה היא קבוצה אטרקטיבית, וסמיר פרוד מוכיח שאחרי ליגה א', עכשיו ליגה לאומית, אולי הוא בדרך לליגת העל. תשמע לחמן, אנחנו לקראת הפלייאוף העליון, לקראת הפלייאוף התחתון, דרמות של ממש, ואנחנו כבר מחכים לכניסה הזו לפלייאוף התחתון והעליון, שזה יקרה כבר בשבוע הבא. אופרה אחרת לחלוטין. קודם כל, מבחינת הפלייאוף התחתון, אנחנו רואים את אפולה 10 נקודות מהישארות, ואני אומר לך שהדברים עדיין פתוחים, הדברים עדיין לא סגורים, אבל הצמרת, זה הדבר העיקרי. ששת הקבוצות הראשונות כובשות עד היום רז 311 שערים, לעומת 272 בעונה הקודמת. אז מי שדיבר על הליגה הלאומית, שהיא ליגה לא איכותית אולי, ליגה טקטית, הנה העונה הזאת, ליגה שכובשת. ועוד מילה אחת, כל אלה שהעלינו נגד שני משחקים בשבוע, שלושה משחקים בעשרה ימים, ראשון ונוף הגליל, מוכיחות שבליגה הלאומי יש גם כושר גופני גבוה ויכולת הישרדות.